קצת שמח מדוקטור פיקס, תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אפשר לתקן מזגן שהפסיק לעבוד. התופעה שבעצם קיבלנו זה דקה אחרי שהמזגן התחיל לעבוד, הקקע קפץ, זאת אומרת המפסק וארון החשמל קפץ כתוצאה מאיזושהי משיכת זרם גבוהה, ואנחנו לא יודעים בדיוק מה. אנחנו ככה התפרענו והתחלנו לחפש, ואמרנו שנלך ליחידה החיצונית, ליחידה של המעבה, ובואו נראה מה מצאנו שם. אז היו פה שני ברגים, בורג אחד כאן, שני הברגים האלה, בורג אחד כאן, בורג אחד כאן, שבעצם מחזיקים את המכסה העליון, וברגע שאנחנו נרים את המכסה העליון ונמשוך אותו הצידה לשם, נוציא את המכסה ואז נראה מה יש שם. אז אנחנו טיפה למרימים ומושכים אותו הצידה, ואם אנחנו מסתכלים פה בתוך, מה שאנחנו רואים זה משהו מאוד פשוט. יש פה מאוורר שבעצם עובד כדי לקרר את כל היחידה, כדי לקרר פה את כל המצנן ולהוציא או את האוויר החם או את האוויר הקר, תלוי אם הוא במצב של קירור או במצב של חימום. ופשוט מתוך ארבע כנפיים שיש למאוורר הזה, פשוט שלוש כנפיים נתלשו מהמקום. יש להם פה ניטים שמחזיקים אותם, הניטים האלה נתלשו, פשוט נתלשו פה מזה, והם נתקעו במצב כזה שהמאוורר לא יכול להסתובב. אז מה שאנחנו נעשה, אנחנו קודם כל נוציא את הכנפיים, והשלב הבא שאנחנו צריכים לעשות זה, יש כאן בורג אלן, פה יש בורג אלן, אנחנו נפתח את הבורג הזה ואז בעצם נוכל את כל החלק הזה שמחזיק את הכנפיים להוציא החוצה. ברגע שנוציא אותו החוצה, נקדח את כל הניטים אחד אחד ונחבר את הכנפיים חזרה למקום עם ניטים חדשים. עכשיו כדי להוציא את זה, אם אנחנו נפתח את זה פה ונדחוף את זה לכיוון החוץ, כנראה שזה לא יספיק, כי כנראה שהחלק הזה, כנראה שהחלק הזה של הכנף ייתקל פה ברשת. ואז מה שאנחנו צריכים לעשות, מהצד השני יש כמה ברגים, אנחנו צריכים לפתוח אותם בצורה זהירה כדי שלא ניפול למטה חלילה ויקרה לנו איזשהו משהו, ואחרי שנפתח אותם אז אנחנו נוכל להוציא את הכנף. זו אופציה אחת. אופציה שנייה זה אנחנו יכולים פה, אופציה שנייה כדי בעצם במקום לקחת את זה קדימה, אנחנו יכולים את כל זה לקחת אחורה. אנחנו יכולים לפתוח פה את הברגים האלה, יש פה ארבעה ברגים, אנחנו יכולים לפתוח אותם ובעצם להזיז את כל המנוע של המעבר מהמקום, אבל זה פתרון שהוא פחות טוב. הפתרון של לפתוח פה ארבעה או שישה ברגים מאחור הוא פתרון פשוט יותר, ואנחנו נלך לפתרון ההוא. אוקיי, הרעיון שלנו היה לפרק את הארבע כנפיים עם התושבת שלהם שיושבת על הציר של המדחס, להוציא את זה ולטפל בזה מחוץ למדחס. בפועל אנחנו לא הצלחנו לעשות את זה מהסיבה שתכף נראה. מה שקורה, אנחנו פתחנו פה את הבורג אלן, אבל אם אפשר, לא יודע אם אפשר לראות במצלמה או לא, אבל כל החלק הזה פה מלא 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 בחלודה, ולכן כדי להוציא את זה החוצה זה על סף הבלתי אפשרי. אז מה שאנחנו הולכים לעשות, אנחנו עושים סוג של חישוב מסלול מחדש, ואנחנו בעצם נעשה את כל הפעולה של הקידוח של הניטים במקום פה, על זה. אז בעצם פתחנו את מתוך שישה ברגים, פתחנו ארבעה ברגים שייתן לנו אפשרות לעבוד, אנחנו לקחנו את זה החוצה, לקחנו מקדח 5 מילימטר שאנחנו ראינו שהוא המידה של זה, אוקיי, יש פה מקדח 5 מילימטר, זה בדיוק הקוטר של הניטים שהיו פה, ואנחנו פשוט נכנסים עם המברגה פנימה וקודחים את כל הניטים אחד אחד בצורה הזאת. אנחנו נכנסים לפה, זה למשל ניט אחד לדוגמה, הופ, קדחנו, יצא. בצורה הזאת אנחנו נקדח את כל הארבעה ניטים בכל אחת מארבע הכנפיים, זאת אומרת יש לנו לקדוח 16 ניטים. עכשיו אנחנו נקדח גם את הכנף שעדיין מחוברת למקום, משתי סיבות. סיבה אחת בתור טיפול מנע, כדי שבעוד שנה שנתיים
לא יקרה אותו סיפור לכנף הזאת. וסיבה שנייה שהיא הרבה יותר חשובה, מכיוון שאנחנו הולכים להשתמש בניטים שאנחנו מביאים, שהם לא בדיוק ניטים כמו שיש פה. אם יהיו שלוש כנפיים שמחוברות עם ניטים מסוג אחד, ועוד הכנף הרביעית שמחוברת עם ניטים מסוג אחר, בגלל ההבדלים במשקלים, יכול להיווצר מצב שהציר יהיה לא מאוזן, והוא כאילו יעבוד בצורה כזאת, שהיא לא אחידה, ואנחנו רוצים שהוא יעבוד בצורה כזאת חלקה. כדי למנוע את המצב הזה, שאנחנו, אין לנו מושג מה הוא יכול לעשות, אנחנו פשוט גם את הכנף שכבר מחוברת למקום, אנחנו גם אותה נקדח ונשים לניטים חדשים בצורה כזאת שיהיה איזון מושלם על כל ארבע הכנפיים ולא תהיה לנו בעיה כזאת. קנינו ניטים, אלה הניטים, ואנחנו בדקנו שהם מתאימים על ידי זה שהם נכנסים בקלות, ויש להם טיפ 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 טיפונת משחק, שזה מצב טבעי, אין מה לעשות, זה חלק מהעניין, צריך את המשחק הקטן הזה. עכשיו, לפני שהלכנו וקנינו את הניטים, עברו יומיים מאז, כי היה חג ועניינים, ותוך כדי פשוט שמנו לב שהציר שעליו ישבו הכנפיים איכשהו השתחרר קצת, ובעצם אנחנו יכולים עכשיו ממש להוציא אותו, קצת שימנו אותו, אנחנו יכולים להוציא אותו. ואז בעצם אם אנחנו מוציאים אותו, אנחנו יכולים לעבוד עליו כאן בחוץ בצורה הרבה יותר נוחה. ומה שנעשה, ניקח את הכנפיים, ניקח כנף אחת לדוגמה. אוקיי, זה החלק שמתחבר בעצם לפה, הכנף מתחברת ככה בצורה הזאת, אתם רואים יש ארבעה חורים. אוקיי, אז אנחנו פשוט נכניס ארבעה ניטים ונתחיל לסמרר אותם. ניט אחד, נשים כבר ניט שני פה במקום, ואנחנו מכניסים ופשוט לוחצים את הידית של המסמרר עד שהניט נקרע. הופ, נקרע הניט, וככה גם לניט השני. מוציאים אותו החוצה וכדומה, ובצורה הזאת אנחנו ממשיכים לעשות את כל ארבעת הניטים על כל ארבע הכנפיים עד שיהיה לנו את כל הכנפיים מושלמות. חיברנו את כל ארבע הכנפיים, ארבעה ניטים בכל כנף. מה שנשאר לנו זה להלביש את כל המעברת כולו, זאת אומרת את כל התושבת הזאת עם ארבע הכנפיים על הציר שלה בחזרה, וכמובן נסגור את הבורג אלן, ואחרי זה גם לעשות איזושהי בדיקה שזה מסתובב כמו שצריך. נכנסנו אותו חזרה למקום שלו. חשוב מאוד שהבורג אלן יהיה ממול פה לחלק הישר של הציר, כי אחרת לא יהיה לבורג אלן איפה להתחבר. לפני שאנחנו סוגרים את הבורג אלן, אנחנו מסתכלים שהוא מסתובב חלק ושום דבר לא נתקע ולא מפריע, ובמצב הזה אנחנו באמת יכולים לסגור את בורג האלן. זהו, נותנים את זה לחיצה חזקה, עוד בדיקה אחרונה, ועכשיו נשאר לנו לסגור את הברגים האלה של הרשת שמגנה, ואחר כך אנחנו אחרי שנסגור את הברגים של הרשת שמגינה, לפני שנסגור את כל המכסה כולו, אנחנו נלך, אנחנו נפעיל את המזגן, ונראה שכשהוא עובד בצורה תקינה, ששום דבר פה לא משתבש, שאנחנו נסתכל על הציר ונראה שהוא לא, מה שנקרא, לא זורק, אלא הוא מסתובב ישר, כי אם הוא זורק זו עלולה להיות בעיה, אולי לא עכשיו, אבל בטח בעתיד. אז נסגור את הכל ונלך להפעיל את המזגן ונחזור לכאן. אוקיי. הפעלנו את המעברר, הפעלנו את המזגן והמעברר התחיל לעבוד, ולפי כמות הרעידות עושה רושם שהוא עובד בסדר גמור. אם אנחנו מסתכלים פה על הקצה, על הכנפיים, בקצה, אין פה תופעות מי יודע מה חריגות. יש רעידות, אבל אלה רעידות שהן עושה רושם שהן טבעיות. קצת פה הכנפיים
מרצדות קצת יותר מדי, אבל לא יודע כמה יכולה להיות לנו שליטה בזה, בגלל שהורדנו והחזרנו והורדנו והחזרנו, זה אלומיניום, זה חומר רך, אז יכול להיות שהוא שיחק קצת. אבל נכון לרגע זה נראה שזה עובד בסדר גמור. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לתקן מעברר תקול של יחידת מעבה, שבה יושב בעצם המדחס של המזגן. תיקון לא סטנדרטי, לא הכי טריוויאלי, אבל עם קצת שכל ישר וטיפונת מאמץ אפשר בקלות לעשות את זה. חסכנו פה סכום מטורף, כי אם היינו מביאים לפה טכנאי שהיה מחליף את כל המעברר עם המנוע שלו, המעברר עצמו עם המנוע בטח היה עולה כמה מאות שקלים, ועוד ההגעה שלו, להערכתי חסכנו פה משהו בין 700 אפילו עד 1,000 שקל, שזה המון המון כסף. אז אתם מוזמנים לנסות את הדברים האלה לבד בבית, זה קל, זה פשוט, זה ישים. ייכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים ותקנו לבד. אז נתראה בסרטונים הבאים, להתראות.